זה הכי ארוך, לפי הכי ארוך, אל הכי קצר. פה אני לא מגיע. אז מה שאני אעשה, אני אתפוס את זה יותר נמוך. שמתם לב מה עשיתי? וגזרתי. אני תופס, מוציא את זה החוצה, בינתיים אני רק מוציא. כשתפסתי וזה ישר, אני מניח את היד שלי על הראש של הבן אדם, ומותח בצורה כזאת עד למקסימום פה. ועוזר. עכשיו, בגלל שאני תופס בצורה כזו, אז פה אני כבר לא יכול לתפוס, למה זה יהיה לי פשוט לא נוח. אז מה שאני עושה, אני תופס הפוך. מעביר פה קו, אוקיי? ואני הולך לפה, תראו מה אני עושה. מוציא את זה החוצה, תופס, הופ. שמתם לב מה עשיתי? אתה ככה מגלב. במקום הזה אתה... הפוך. כן.